כשהיינו צעירים, את זוכרת, אז פרחה האהבה. והיום אחרי שנים אין אחרת, זאת האהבה. השתנית אהובי, את אומרת, וגם את אהובתי. הבנתי מי זאת הילי. פעם ראשונה הכרתי אותה, אני חושבת שהייתה בת 16 או 17, לא יודע בדיוק את הגיל הזה, אבל ראיתי אותה פעם ראשונה, לא יודעת שזה היא, מי היא. אני כל כך התרשמתי. יונתן זה יונתן. כל הטוב שלו, שזה נראה אפילו כבר בטוב. ילד קטן, איך שהוא היה שומר על אחות שלו הקטנה. הוא נכד שאיכפת לו מאוד, מאוד אכפת לו מכולם. והוא מתעניין. אז אני הולך איתך וחבק אותי עכשיו, את אומרת, אז גם את אהובתי. אז הפעם הראשונה הייתה כשהייתה במחמורת? אף אחד לא התלהב כנראה באופן מיוחד מהשני. לא, דיברנו איזה דקה וזהו. שלום, שלום, ביי ביי. הוא לא כל כך התייחס אליה, קצת חוצפן שהוא לא שאל עליי אחרי שנפגשנו. אז אחרי שראיתי אותה במעונות, אז דיברנו בטלפון. והדייט הראשון... אני יודעת שאחרי הדייט הראשון היא ככה הייתה התלבטה. כאילו זה לא היה נראה שהיא כל כך מתלהבת. הייתה התלבטות. כן, לא, כן, לא. לקחתי אותה למקומות, ראיתי את הדברים. היה מדהים. היה סוף הדרך, נראה לי סחפתי אותה. My fingers keep on clicking to the beating of my heart. Hey, I can't stop my feet. Ebony and ivory and dancing in the street. Hey, it's 'cause of you. The world is in a crazy, hazy hue. My heart is beating like a jungle drum. But a dunk, a dunk, a dunk, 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 dunk. My heart is beating like a jungle drum. אני זוכרת שהיה די קסום, לקח אותי לראות את האי. היה די מסרטים, ממש כאילו היה... מכיר את החולצה היחידה שהוא הלך בה עד שהוא פגש את הילי, זה החולצה עם הצוללן. בגדול, כאילו, זה לא השילוב שהייתי חושבת עליו שינצח. אולי מישהו יכיר את זה בוורסיה של גופייה, כי זה פשוט התפורר לאט לאט. אבל מה שמגניב זה שזה מתחבר במקומות הכי פחות צפויים. ולאחת מימי ההולדת היא הכינה לו מלא מלא חולצות, שזה החולצות היחידות שיש לו היום. ושעם הזמן הוא הפך להיות קצת כמוני, הוא מתחיל להבין בקומפוזיציה. ומה שהיה באמת מגניב בחולצות האלה, שעל כל חולצה היה מודפס, בין היתר, גם ברכה, שהייתה מודפסת בחלק הפנימי של החולצה, שלא כל אחד רואה, רק מי שהופך. וגם היא, מה, היא הלכה איתו לכל ה... אהובילה, היא אוהבת אותך, או אהובילה בוקר טוב. צבי ים האלה באמצע הלילה, ועם הצלילה, והכל פשוט מתחבר. אני חושבת שבקורס צלילה, פתאום קלטה את יונתן המדריך. כשיונתן מדריך בקורס צלילה, והילי עומדת לידו ומתעלפת ממנו, היא פשוט מתעלפת, היא מוכנה שם לזנק עליו מול כולם. היא התלהבה מאיכשהו מלמד, היא התלהבה מהקוסטינה הזאת. כי פתאום יוצא מיונתן גם משהו שהוא כל כך מדריך, קריזמטי.
ואז אני שואל אותה מה קורה, והיא אומרת לי כלום, הכל בסדר. הילי מתקשרת היסטרית בוכה. בדרך כלל יש גם בכי. קודם כל, היא הרבה במשוואה של דמעות, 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 שיחה לדורי, דמעות, דמעות. כן, היא מתעצבנת, מה, היא מתעצבנת, היא קוראת אותו. צודקת שתתעצבן. שהוא לא רגיש מספיק? והוא מתעצבן בשקט בשקט, מגיב לה אחרי יומיים. יונתן בטח לא אומר שום דבר. הילי מתעצבנת. שבא לך לחנוק אותו מרוב שהוא לא מתרגש מדברים, והילי זה בא לך להרוג אותה מרוב שהיא מתרגשת. מאוד יפה ומאוד הרשים אותי זה היכולת של... של יונתן להרגיע את הילי מצד אחד ומצד שני לפעמים כועס אחד על השני מתפייסים, בכל זוג יש משהו בחיים שזה קורה לפעמים לשים אותה קצת עם, עם הרגליים על הקרקע ולחבר אותה כשהיא אמוציונלית קשה לה בדרך כלל יש כמה שתיקות ובסוף בדרך כלל מישהו מתחיל לצחוק כי אנחנו לא מצחים להישאר רציניים יותר מדי זמן לחוס אחד על השני כאילו, אחד הפתעים לדעתי הכי רומנטיים שהיו להם, זה שעל ההתחלה שהם התחילו רק... היה איזה דייט בהתחלה ממש בעיה, שאחרי זה היא אמרה וואו, ואז היא נכבשה. יונתן היה צריך שמישהו יביא לו בגד ים, וישבו שם על החוף, והם גילו שיש להם בדיוק את אותו טעם במוזיקה, ויונתן התלהב מזה. טען היה לו בגד ים שלוחי כזה קרוע וזה, והוא רוצה שפחות הבגד ים שלו נורמלי, מישהו ישאיר לו, ואמר לו שזה בגד ים שמשיג בחורות. ולא ממש זוכר, שהם יצאו לאיזשהו מקום, משהו על החוף, ודיברו, לא זוכר בדיוק. על ספינת אהבה מול ים כחול שקט, ושמש אדומה בקו האופק. לפעמים הים סוער וצריך להתמודד לתת לך יד ולהרגיש את הדופן ועכשיו אני ואת לבד בעיניים יש חיוך בלב תקווה תני לי יד פשוט בגוף אחד ונתפוס לנו גלים של אהבה חבקי אותי חבקי אוהב אותך עד סוף הים שלי ואיתך כל רגע שווה זהב מרגיש כמו ילד מאוהב טוב יאללה, בוא נברך אותך קודם כל שהיא לא תגמור את החתונה הזאת כמו שהיא גמרה את שלנו על הרצפה אני מת עליכם, אתם דעתי זוג מדהים אלא הם כפו בחתונה ושגן להם מזל טוב תהנו אחד עם השני ותהיו חברים הכי טובים אחד של השני שיהיו חיים מאושרים, שמחים אתם וקיקה ועוד איזה שלושה ארבע צוצקים אני חושב שקיקה כבר חנקתם אותה מספיק, הגיע הזמן לאיזה כמה צוציקים וגם מעשה, אנחנו אוהבים אותה שילי תטריף אותך קצת ואתה תרגיע את הילי קצת שיהיו רק מאושרים ושרק יהיה להם טוב הרבה ילדים ג'ינג'ים עושר, שמחה, הנאה בחורה אדירה, ואני חושב שהיא זאת שמוסיפה לך את הפלפל לחיים זה זיבור מדהים בעיניי תפס לך בחור מדהים הילי ויונתן, אני חושבת שלא יכול להיות זיווג יותר טוב מזה ואני מקווה שיהיו בריאים עד 120 ימשיכו ככה אוהב אותך עד סוף הים שלי ואיתך כל רגע שווה זהב מרגיש כמו ילד מאוהב חבקי אותי חבקי אוהב אותך עד סוף הים שלי ואיתך כל רגע שווה זהב מרגיש כמו ילד מאוהב חבקי אותי חבקי אוהב אותך עד סוף הים שלי ואיתך כל רגע שווה זהב מרגיש כמו ילד מאוהב חבקי אותי חבקי אוהב אותך אוהב אותך עד סוף הים שלי ואיתך כל רגע שווה זהב מרגיש כמו ילד